לכם על אחרי השרת, וברוכים הבאים לעשרת הגדולים, התוכנית שמדרגת עשרת הקטעים הגדולים של השבוע. שלום נדב אלימלך. שלום יניר קוזין. מה שלומך? אני בסדר, איזה שבוע היה לנו. זה אפשר להגיד על כל שבוע, אבל בהחלט. כן, אבל השבוע היה שבוע במליאת הכנסת, קצר מאוד. נכון, זהו. לא היה כמעט כלום. היה שבוע קצר, היינו צריכים לעודד את חברי הכנסת. לייצר קטעים. והצליח. והם לגמרי הצליחו, כן? חברי הכנסת מצאו יופי של קטעים. יש לנו את הבבא דודי, דודי אמסלם, שמברך את חברי הכנסת כאן. יש בדיחות שגם אנחנו כאן בערוץ הצלחנו לייצר. נכון. לעשות קרוס בין ישראל ביתנו ליהדות התורה. אפילו, אתה מבין, אנחנו הצלחנו לייצר את הקטעים בסופו של דבר. כשאין חומר, אנחנו יודעים לייצר אותו. וזה היופי, גם לתוכנית. אגב, כבר יש חברי כנסת שמתחילים לעבוד בתור תחקירנים ועוזרי הפקה. בתור אורחים. כן, בדיוק. אבל בלי יותר מדי דיבורים, הפעם, באופן יוצא דופן, אנחנו נתחיל במקום העשירי דווקא, עם הבדיחה של חבר הכנסת בן צור. הייתה לו הכניסה הגדולה בשבוע שעבר, הוא כבר נכנס למצעד הפזמונים. לא בטוח שראש הממשלה הבין את הבדיחה עד הסוף. הנה. שמע, אדוני יושב ראש האופוזיציה, מוסר השכל. הגיע החבר לעיירה, פוגש את האדם הראשון בעיירה, אומר לו, סליחה, איפה גר פה הרב? אומר לו, איזה רב? אמר לו את שמו, אומר, זה הרב? איזה רב זה? איזה גרוע, נוכל, שקרן, רמאי. טוב, אמר, נפלתי על השונא שלו, מה אני אעשה? הולך פוגש את השני והשלישי, וכולם רק דברי הבל ודברי על הרב, דברי דברים רעים ונוראים. אוי, הוא לא ידע מה לעשות. סוף סוף הגיע לביתו של הרב. יושב עם הרב, שותים קפה. אומר לו, תגיד לי, ידידי הטוב, מה יש לך פה? כולם מקללים אותך, כולם שונאים אותך, כולם בזים לך. אומר לו הרב, וכבוד זה כלום? אדוני ראש הממשלה, אדוני ראש הממשלה. לא הבין לדעתי. הוא אמר, זה טוב. כן. בדיחה טובה. אני חושב שהוא דווקא כן הבין. הוא פשוט נבוך, יושב שם לבדו. לא היו שם שרים לידו. זה קטע השבוע הזה. אז צוחקים עליך, איך אתה רוצה לנהוג? מה? בקטעים אחרים הוא שם איירפודס, פה הוא צחק ולגם מהקפה, מין... למרות שהוא יודע שהבדיחה היא... למרות שהוא יודע שהבדיחה היא על חשבונו. כן, בסדר. אגב, אנחנו נראה את זה אולי בעוד קטעים, אבל בכלל יש איזשהו קונספט של קואליציה שלא נמצאת, לא נוכחת. לא ליד ראש הממשלה. קודם כל, שולחן הממשלה והרוב ריק, גם בגלל שהרבה מאוד נורווגים, אבל גם מי שמגיע לא מגיע לרוב הפעמים האלה. היה דיון 40 חתימות, יושב לבד. עכשיו, זה קורה, אבל מדי פעם צריך לבוא מישהו קצת להריח חברה. אמרתי לך את זה בתוכנית קודמת שלנו, אם הייתה לו סייה גדולה, אז היא הייתה מגיעה, כי הייתה מחויבות. אז לראש הממשלה שלנו אין סייה גדולה, אין כמעט סייה בכלל, ויתר הסיעות אולי נמצאים בקמפיין בחירות, ולכן הם לא מגיעים לא לתמוך דווקא בנפתלי בנט. לא כדאי להיצמד עכשיו לנפתלי בנט, זה מה שאתה אומר. מניה בצניחה. טוב, אנחנו נשארים בצחוקים, באווירה, והאי היכולת של חברי כנסת להשתחרר מהצבא במקום התשיעי. סגן אלוף קינלי, משה טורפז. בוקר טוב, אדוני יושב הראש. צנחן, אבל סביר. בסדר, כן. צנחן סביר. גולנצ'יק, רצית להגיד. יש כמה צנחנים סבירים. אתה בריאות, אדוני. אתה בריאות, אני מצטער. מה זאת אומרת? למה, אופיר? צנחן. אופיר צנחן? אני חושב שאתם מפוטרים כולכם. אתה במיוט, אבל לא במיוט. ודמני, הבן של אופיר סופר, והבן שלי בקורס קצינים ביחד. הבן שלי כבר לא מדבר איתי. באותו חדר. מי סופר את הבן שלך? חמוד. כן, לפחות בצבא הם מסתדרים. כן, זהו. הבנים. כן, גם מיכאל ביטון ואופיר סופר. אגב, בואו נדבר קצת על מיכאל ביטון. גם איש השעה, השבוע, אנחנו נגיע בהמשך לסיפור, להצבעה, לצווים ומה היה שם. אבל אתה יודע, היה קטע מוזר עם מיכאל ביטון היום, אתמול. שהוא היה צריך להגיע, אמרו שהנה הוא מגיע, להצביע ביחד עם הקואליציה. מה זה? כולם עלו, כל השרים עולים למליאת הכנסת, לדוכן המליאה, מדברים, משבחים, שהנה, יש לנו רוב. עודד פורר מושך את הזמן. והוא לא מגיע. הוא לא מגיע. אגב, זה היה סוג של, הבנתי סוג של פלופ שעשתה הקואליציה לאופוזיציה. ואיכשהו הצליחו להוציא את זה אחר כך בסוף לתקשורת. ומיכאל ביטון, תראה, הוא מסוג האנשים, אני תיארתי את זה בשבוע שעבר, הקואליציה היא ספינה, הטיטניק לצורך העניין, כבר נתקעה בקרחון, מתחילה הוא כבר שם. לגמרי, מתחילה לשקוע, ויש חברי כנסת בקואליציה שרבים מי עושה חור יותר גדול
בדופן הספינה כדי להכניס עוד יותר מים. זה לא לתקן את הספינה, לחורר חורים. אופיר סופר, מיכאל ביטון, סליחה. רינאוי זועבי, מאזן גנאים, ניר אורבך. ניר אורבך. אני עושה חור יותר גדול. מרב מיכאלי. מרב מיכאלי, זה פשוט מדהים אותי. שעולה לדוכן המליאה אתמול ופשוט עוקצת ללא ערף את מיכאל ביטון. מה קרה? חוץ להגיד לו, מה קרה שבאת פתאום, מיכאל? מה? ובסוף הוא לא בא. בסוף הוא לא בא. כנראה שהוא צפה בערוץ הכנסת, שמע מה היא אמרה, ולא בא. לדעתי הוא לא רצה לבוא מלכתחילה, אבל איכשהו, מה שנקרא, מרב מיכאלי לא גרמה להרער. התנהלות. גרועה ביותר. אגב, בסוף מגיע יאיר לפיד, הוא אומר, אנחנו נלחמים על הקואליציה. מי לך? מה נלחם? אתה מבין למה בדיון 40 חתימות אתה לא רואה את חברי הכנסת של הקואליציה לצד ראש הממשלה? כשאתה צודק. הנה. כשאתה צודק, אתה צודק. טוב, אחד מהדברים שקורים בכנסת, עוד משהו מוזר צריך לומר. בדיוק. בין שלל הדברים המוזרים. נכון. זה לא, נכון, זה מוזר, זה לא מאוד יוצא דופן. לא, בכנסת הזו במיוחד שלא. כי גם עם כאבי הבטן שלהם, הם מצביעים נגד. בדיוק. אז חבר הכנסת יואב קיש מאוד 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 אוהב את הצעת החוק של סמי אבו שחאדה. ועוד של מי? בדיוק. ובגלל זה הוא יצביע נגד במקום השמיני. אני מאוד מעריך את העבודה שעושה חבר הכנסת סמי אבו שחאדה בשדולה למען טיפול במחלות יתום, מחלות נדירות. אני שותף למאמץ הזה. החוק הזה הוא חוק טוב. אני לא אצביע בעד, אבל אני, החוק הזה, אני אומר עוד פעם, החוק הזה הוא חוק חשוב. אני מברך גם את הממשלה, גם את חבר הכנסת סמי אבו שחאדה שמעבירים את החוק הזה. ואני אומר, אנחנו לא מצביעים בעד. אנחנו, ואני אומר שוב, חשוב לי לומר את זה בצורה ברורה, שאני מחזק את חבר הכנסת אבו שחאדה בשדולה שלו. תודה. אני תומך בחוק של לא לומר את שמו סמי אבו שחאדה. חוק חשוב, אבל אני אתנגד. אני חושב שזה סי. אם אתם יודעים, אתם מחפשים לפעמים חוסר ענייניות בכנסת, ואנחנו לפעמים מנסים להגיד לכם, לא, תראו, הם משתפים פעולה, דברים שחשובים. הרי לכם סי חוסר העניין. משבח את הקואליציה, אני משבח את המשותפת שמשתפת פעולה עם הקואליציה. תשבח כזה בלד. אז תצביע בעד. גם מה אכפת לך? מה זה משנה? הוא האופוזיציה. אתה רוצה, אתה מאמין, אתה יודע, גם מה היו עושים לו אם הוא היה אומר, חבר'ה, אני מאמין מאוד ברחוק הזה. זה חוק חשוב, ליואב קיש יש את הסיפור שלו האישי. כולה קריאה טרומית, הם אמרו שהם יצביעו בתמיכה טרומית, בקריאות טרומיות לאנשים. נכון. זה לא באמת הצעה ממשלתית. למה לא? זה פשוט, עוד פעם, אני אומר לך, זה חוסר הענייניות הקלאסי של הכנסת. גם לאופוזיציה יש את זה, כמובן שלקואליציה יש את זה. לא שעכשיו יש לה יותר מדי כוח לעשות, אתה יודע, חוסר ענייניות מכיוון שאין לה רוב. אבל זה באמת מסוג הדברים שהם קלאסיקה, קלאסיקה פוליטיקה ישראלית. כלומר, הקואליציה לא באמת יכולה להעביר חוקים היום בקואליציה הזו, בהרכב הנוכחי. היא חייבת את האופוזיציה, חייבת את הרשימה המשותפת שתתמוך או תיעדר, חייבת את האחרים באופוזיציה להגיע איתם להסכמות. הצעות שלהם, שיש התנגדות מלאה של כל 60 אצבעות, אפילו 61 עם ניר אורבך, ואפילו עם מיכאל ביטון זה כבר 62, אני יכול להמשיך לספור את זה. אין רוב לקואליציה. ממש. ולכן ביום שני האחרון ראינו שלא הביאו חקיקה ממשלתית, ולכן ביום רביעי בחקיקה הפרטית ראינו שהם מפסידים בחלק מההצעות. הכי מצחיק, אתה שואל דוב בועז טופורובסקי, הוא אומר, אנחנו מנצחים. כן. צייץ אפילו, 9-2, שלוש, מנצחים, ואחרי זה היה 3, כמובן. כי הוא צייץ קצת מוקדם מדי. 9-3, ומה עם כל הצעות חוק שלא עולות? מה עם יום שני הריק? בדיוק. בוודאי שאם לא מעלים הצעות חוק בכלל, אגב, אם לא מעלים הצעות חוק בכלל, מנצחים בכולן. זה גם קץ שאפשר לאמץ. לא להביא חקיקה. לא להביא בכלל חקיקה, ותנצחו בהכל. נכון. לא תפסידו, לפחות. לא תפסידו. ותיתנו לאופוזיציה לנצח, במילה קריאה טרומית, זה לא משנה. בדיוק. נתקע בוועדות. טוב, עכשיו אנחנו לסיפור נפלא. כן, בבקשה. תרתי משמע סיפור. סיפור נפלא. חבר הכנסת אבוטבול. מקריא סיפור? לנו, לחברי הכנסת. תקשיבו לזה. השרה שאהבה טיק-טוק. פעם הייתה שרה שאהבה רק טיק-טוק, לא פייסבוק, לא אינסטגרם, רק טיק-טוק. לא פגישות, לא פתרונות ולא הישגים, רק טיק-טוק. ובג'ונגל הרחוק ההוא, שבו היא גרה, איפה שיש אנשים, בשר ודם, החיים הם לא רק בטיקטוק. ישבה השרה וצחקה על כולם, אני רק בטיקטוק. באו אליה היועצות והיועצים, המומחיות והמומחים, הוועדות והוועדים,
ואמרו לה, גברתי השרה, אצלנו כאן בג'ונגל, יש אנשים שחיים פה, שצריכים להגיע ממקום למקום. יש קשישים ויש ילדים ויש חיילים ויש קשי יום, וסתם כאלה שפקקים באוטו הביאו אותם לדיכאון ושברון. אבל טיקטוק? החיים לא בטיקטוק. החיים לא בטיקטוק. בטיקטוק או בטיקטוק? אוקיי. אולי יש טיקטוק לחרדים? אפליקציה כשרה. יכול להיות, בטלפונים הכשרים, טיקטוק. נשמע לא טוב בכלל. מה שעשי איתך? על איזו שרה הוא מדבר? הוא לא אומר. מעניין מאוד. אגב, ראיתי את סרטון טיקטוק של השרה לא מזמן, המדוברת. של השרה שלא... המדוברת שלא אומרים, נשמע. וזה באמת עשה לי כמעט אפילפסיה. אני אומר לך, זה איזשהו סרטון, תחפש אותו אחר כך, תחפשו אותו גם אתם. היא נמצאת באיזו תחנת אוטובוס. מרב מיכאלי, אם לא הבנתי, כן? לא הבנתם עד עכשיו? אם לא הבנתם עד עכשיו, באמת, אז אפשר לסיים את זה. את יכולה לסגור את הטלוויזיה. כן, לכו תצפו בדיסני פלוס. אני אומר, היא עושה איזשהו סרטון כזה, וזה כאילו צריך להיות נורא מגניב, כזה MTV של ה-90s, אז הטלפון רץ ויוצא ונכנס, והאפקט הזה, אתה יודע, של קרוב רחוק. איזה יופי, יש כאן תאורה, איזה יופי, יש כאן שקעים. אני כזה, כמה משקיעים בדבר הזה, כאילו, במחשבה על השטות הזאת. אני אגיד לך מה, יש חברי כנסת שזה בא להם בקלות לעשות את הדברים האלה, עידן רול, מרב מיכאלי, ואנחנו רואים קטי שיטרית כבר נהייתה חזקה בטיקטוק. קטי שיטרית מאוד חזקה בטיקטוק, ומרב מיכאלי זה בא להם מאוד מוטיבי. אני אגיד לך רק מה, הצורך של מרב מיכאלי, למה שנקרא, לשקף את הכל בצורה נורא נורא מגניבה, טיפה פחות מתאים לשרה לדעתי. אבל אני חושב שהפייט שלה מול מיכאל ביטון מקעקע את הדברים שהיא עושה. עכשיו, זה נכון, אומרים שמיכאל ביטון אינטרסנט והכל, בסוף פוליטית זה מבאס אותה, כי זאת רפורמה שהיא שמה את מלוא כובד משקלה עליה, רפורמה כביכול שכל הזמן דובר על הוזלה, למרות שיש שם גם לא מעט התייקרויות. יש גם התייקרויות, כן. וזה פשוט, זה דופק את כל העסק. אבל אולי היא עצמה דופקת את העסק, שהיא לא מגיעה להסכמות, שהיא לא מגיעה לדבר, שהיא לא מגיעה לוועדת הכלכלה. אפשר גם להתפשר קצת. אפשר קצת להתפשר. קצת. הכל בסדר, בשוליים, אפשר קצת לשחק עם הדברים האלו, וגם מיכאל ביטון יתפשר, וזה קואליציה, לא? נכון. ועוד כשאתם מגיעים מאותו סקטור בכלל. בדיוק. אולי בגלל שאתם מגיעים מאותו הסקטור, אנחנו רואים את כל מה שאנחנו רואים. טוב. עכשיו, במקום השישי, רק עוד מישהו שלא מזכירים את שמו. בדיוק. זה יפה, כל הכבוד על החיבור. רק נסביר, יש קטע כזה בכנסת, כשהדובר מדבר והוא מזכיר את אחד מחברי הכנסת, מגיע לחבר הכנסת לתת הודעה אישית. דיברת עליי, תן לי להגיב, נכון? אבל מה קורה שאתה לא מזכיר את השם המפורש? אלא את התחביב, נגיד, במקום השישי. אז אתם עושים הצגות! אתם עושים הצגות, ומי משתף איתכם פעולה? איש הגימטריות קפץ! הוא יביא לכם עכשיו בגימטריה שטלפון כשר, מי משטפון לא כשר, שווה קידוש השם. אני מחכה שיוביל, נמצא את הדרך. את אמרתי איש הגימטריות. אמרתי איש הגימטריות, התכוונתי עם מישהו אחר. וזכותם, אדוני יושב ראש, אני אומר איש הגימטריות, אני מתכוון לכל מיני, לא ציינתי שם. אני לא ציינתי שם, אמרתי רק איש הגימטריות. זה נשאל לשיקול דעתי אחרי הצבעה. שיקול דעתך. אני חושב שיש פה הרבה אנשי גימטריות. מי זה איש הגימטריות? מי הוא איש הגימטריות? מי זה שאוהב להשתעשע עם גימטריות? אין חק כזה שזה הקטע שלו. שזה, כן. שלמה קרעי כמובן. חבר הכנסת שלמה קרעי כמובן. יודע ושולף. כן. בשיא המהירות. עכשיו, נניח ואני אזכיר מישהו שממש אוהב לתקן כנס או מושב, כנס או מושב. אז עכשיו ניתן לו לדבר? לא ניתן לו לדבר. מושג על מי? אין מושג מי איזה? הוא לא נמצא פה. זה עכשיו מה אני יכול לתאר? איך אני יכול לתאר אותך? זה מה שאתה יכול לתאר אותי. לא נאה. תחביב, תחביב. לא, תחביב. תחביב, זה התחביב שלי, לתקן אנשים בכנס במושב. כן, אבל לא רק. אבל בסופו של דבר, אגב, היושב ראש, מנהל הישיבה, מרגי, נותן לחבר הכנסת שלמה קרעי לדבר, מה שזה אומר שהטייטל הרשמי שלו... שזה נשבר עכשיו, הדבר הזה. הטייטל הרשמי של שלמה קרעי הוא איש הגימטריות. אז אולי אתה לא נקרא לו יותר חבר הכנסת קרעי? איש הגימטריות? חבר הכנסת איש הגימטריות? אולי נזמין גימטריה לעשרת הגדולים, חבר הכנסת קרעי. אולי נזמין גימטריה. אתה יכול... אוי, איזה רעיון. אם אתה צופה... יופי של רעיון. איזה גימטריה? יניר ונדב, מה הולך? עכשיו אתה יכול... מה שיפה, שחבר הכנסת קרעי יכול להשתמש גם בעשר כעשר, הגימטריה, וגם במילה עשרת. מה שאתה רוצה, אבל תביא לנו איזה גימטריה טובה, ונקרא לך איש הגימטריות. איש הגימטריות. יאללה. טוב, עכשיו אנחנו במקום החמישי, אני חייב לומר... איש הגימטריות גר בפתח תקווה? לא. אבל באופן יוצא דופן. כי מסתבר שהעיר, עיר האורות,
של מחוז דרום השרון. עיר ילדותך. עיר ילדותי, בעוונותיי הרבים. היא העיר השלטת בכנסת, זאת לא ירושלים, חברים. לא, לא, לא. במקום החמישי. היושב ראש, לא זו בלבד שהוא מפתח תקווה. אתה מפתח תקווה? שניכם? רגע, אבל אתם גרים אחד ליד השני? איפה אתה בפתח תקווה? ליד צומת סירקין. נראה לך שאני אגור לידם? כי אתה עוד... לא, אבל שנייה רגע. לדעתי כבר פתח תקווה מתחילה לתת פה פייט להרים ככה כמו ירושלים, תל אביב ומספר חברי הכנסת. אני חייב להגיד משהו, חייב להגיד משהו. כל הדיאלוג הזה, יש מצב שייכנס לעשרת הגדולים בערוץ הכנסת. אם זה ייכנס, שיחקת אותה, זהו. כן? לא, אני לא עושה להם פרומו, אבל עשרת הגדולים בערוץ הכנסת, כל הקטע הזה נכנס. אני אבקש מהעורך של התוכנית שלא יקטע, שיקח את כל הקטע מההתחלה. מפתח תקווה עד דבריי. סליחה, יבגני סובה. אתה עורך את התוכנית? אתה מערער על עקיבא שלנו? או על יוני אוחנה שלנו שישב וחתך את כל הדברים? סליחה. אתה לא תקבע ליוני אוחנה מה לחתור? אתה מוזמן להגיע לתוכנית אחת, לערוך אותה? בדיוק, אתה רוצה, אגב, אתה רוצה? אתה מוזמן. אנחנו מקליטים מאוד מאוד מוקדם בבוקר. הוא גם הגיע מהטלוויזיה. זהו. הוא איש תקשורת, הוא יודע. עבד בתקשורת, נכון? הוא יודע לשבת בקונטרול, כן. הוא יודע לתפוס את הקטעים המדויקים. אם, יש לי הצעה, אם כל הסיפור הזה של הכנסת לא כל כך הולך ואפס, זה לא נראה שזה מתקדם מי יודע מה. אתה מוזמן. אתה יכול משרת עורך כאן בערוץ הכנסת, גם לערוך את הסרט הגדולים ולהגיד לנו איפה לחתוך. עד אז, בבקשה בלי זה. אבל בסופו של דבר, הוא קיבל משהו מצע, זה נעים להגיד. אבל אני מציע לו חד פעמי להגיע לערוך אותנו. כן. זה יכול להיות מעניין דווקא. נכון. אגב, בוא נדבר רגע. חירת הקטעים של סובה. מה הוא יבחר לדעתך? של עצמו? לא, לא רק של עצמו, בכלל של הכנסת. כי זה מה שיקרה, הוא יבחר לפחות. הוא יבחר רק שלו. של עצמו, בדיוק. טוב, בוא נדבר רגע על פתח תקווה. פתח תקווה. איזו הפתעה, הרבה חברי כנסת בפתח תקווה. משה ארבל, בוסו, מיכל רוזין. אמרת מיכל רוזין. אורבך התכוונתי. ועוד ועוד. סובה. סובה מפתח תקווה? הוא אמר, מסירקין, לא מידם, הוא לא זלזל. חמישה. הוא אפילו זלזל שהוא לא גר לידם. נראה לך שאני גור לידם. חמישה מתוך 120. זה לא מעט. נראה לי אפילו שישה יש. בואו, 5% מהכנסת מפתח תקווה, חבר'ה, פתח תקווה על המפה. איש לא ידע את זה, איש לא שמע, איש לא ראה. פנינה תמנו. פנינה תמנו? 7? ובטוח שיש עוד. תשמעו, פתח תקווה, מה אני אגיד לכם? אפשר לסגור את ירושלים. כן. ופייט רציני. היה לא פשוט לגדול פתח תקווה, אני חייב להגיד. כן? כן. זה עיר לא פשוטה. אם כי פתח תקווה של היום היא לא פתח תקווה של פעם. או, אתה יוצא מזה יפה. כן, נכון. לא, אני לא יוצא. גם היום לא אכפת לך? לא, אני ממש לא. למרות שאימי גרה באם המושבות, בפתח תקווה כמובן. אבל זה שיש כל כך הרבה חברי כנסת בפתח תקווה מעיד משהו על בינוניותה של הכנסת. סליחה שאמרתי את זה. דרופ דה מייק. אני מגיע משם, אז מותר לי. אוקיי. טוב, אז בפתח תקווה לדעתך יש חסידויות? אתה תעשה את זה, אני מבינה, זה הקונספט. אני לא יודע אם יש בפתח תקווה חסידויות, אבל אם כבר הסתבכנו בפתח תקווה... אבל אולי מתאימה לשם החסידות הזו דווקא. נכון. במקום הרביעי. נראה לי מאוד מתאימה לשם. רגע, אבל אתה לא רוצה להסביר מה קרה פה? כן, בבקשה. אוקיי, אז אתם יודעים, אנחנו מקלידים את השמות ואת המפלגות של האנשים שמדברים במליאה. אגב, גם אני... מה שאתם רואים פה למטה על המסך, לאלן סטרייק. כן. אגב, גם אני עשיתי את זה פעם. גם אני. קורה לפעמים שאתה הרבה מאוד שעות על המחשב, ומתבלבלות המפלגות והאנשים. זה מה שקרה, להגיד למי זה קרה או שלא, זה... בוא נראה, אנחנו נציין את שמו אחר כך. כן, נציין את שמו אחר כך. נפרגן לו אחר כך. אז הייתה טעות, איך לומר, מקסימה, במקום הרביעי. נתנו לקבעים... זה מה שכתוב? אני חושב שיש פה אולי איזה דיל, אדוני. אדוני יושב ראש, אני מבקש לרדת מהדוכן ולעלות מחדש. בסדר? אבל אלף, שלב הבא שאני אהיה משום עכשיו. גפני, השאלה איזה מספר אני. אחרי זה יגידו בתקשורת אין פייק ניוז. איזה חסידות? חסידות קושניר. יש חסידות? יש חסידות קושניר! יש חסידות נו קושניר אצלכם? יש חסידות קושניר! עכשיו יש! הבטחת אהבה, זה בטוח להיכנס לסרט הגדולי. אני שולח את זה בטח
בטח שנכנס לעשרת הגדולים. ועוד איך. ולמי התודה? לאוהד ברזל שלנו. אוהד ברזל שלנו. האיש שכתב את הדבר הנפלא הזה. האיש שיושב על האינטראקטיב, מה שנקרא. בשעת לילה, לא כל כך מאוחרת, זה לא לילה אפילו. זה מוצא, תן לי, תן לי. היה מאוד מאוחר בלילה. סליחה, להתבלבל, הרי יש כזו ידידות חזקה, קשר חזק בין ישראל ביתנו ליהדות התורה, בין אלכס קושניר לחברי יהדות התורה. ולכן, אפשר להתבלבל, סליחה. אני אגיד לך מה קורה בדרך כלל, כי מי שהיה שם, יש מפלגות שהן שתי מילים, אוקיי? ואם קורה שחבר כנסת עולה, כנראה שהיה לפניו חבר כנסת מיהדות התורה, ועוד זה עולה מישהו אחר, אז במחשבה, תוך כדי שאתה כותב, אתה לא שם לב. ויצא פשוט מקסים. עכשיו, אני לא יודע כמה פעמים יצא שהמליאה מריצה גג על סטרייפ של ערוץ הכנסת. זה כבר מגניב. כן. נכון, זה קורה וזה יפה. וצריך לומר שליושב ראש הכנסת, לאיתן גינזבורג, שישב שם, מי שמנהל את הישיבה, יש מסך והוא צופה בערוץ הכנסת. אז הוא קלט. כדי. אז הוא קלט, חברי הכנסת ראו. יפה. ובהחלט היה נפלא. אז אלכס קושניר, כן. הוא מישראל ביתנו. בדיוק. אולי בעתיד יהיה מיהדות התורה. חסידות קושניר. כרגע לא, אבל הוא רוצה חסידות, חסידות קושניר. אגב, הסטרייפ הוא לא למחירה. זאת אומרת, מי שרוצה להתחיל שנעביר לו דברים ונעשה דברים, זה לא מה שקורה. טוב, עכשיו אנחנו הולכים למקום השלישי, וזה מה שקרה השבוע, כאשר חבר הכנסת דודי אמסלם כיבדו אותו. סנדק של האחיה של בברית של הבן של האחיין שלו. וכשמי שהיה בברית לאחרונה יודע שבדרך כלל הסנדק הוא מברך. יש לו איזה קדושה, משהו. קדושה באותו יום. רק באותו יום? כן. כן? באמת. לא, בסדר. עכשיו, זה קורה בדרך כלל באולם. אבל מה קורה כשהסנדק, the godfather, מגיע לכנסת? זה נראה ככה במקום השלישי. יש פה ברכה, אתה רואה? עם ה... זה ככה. אתה רואה? תראה, תראה, תראה. רגע, רגע. קיש! תראה, איפה תן קיש? תן שתי צעקות, שלא נשכח שאתה פה. תראה, תראה. מי שמרח. הבבא דודי. הבבא דודי, לגמרי. חברי וחברות הכנסת קיבלו ברכה, ואפילו הצלם של הכנסת קיבל שם ברכה. נכון, הצלם והתחקירת שלנו, וכולם. כן, כולם קיבלו ברכה. גם אתה יודע, הצלם, שי, הוא גם באיזשהו שלב התביית, נשאר שם. כי עלו לרגל. עלו לרגל אצל דודי אמסלם, וזה פשוט קרה בלי הפסקה. תשמע, אתה יודע, כששואלים... רגע, אם לא קיבלתי ברכה אתמול, אפשר לקבל היום? אתה יכול, אבל זה לא שווה הרבה. לא שווה? לא, כי זה שווה ביום של הקדושה. ספסנו. סנדק, אגב, זה אחד התפקידים, אולי עם הכי הרבה קדושה שאתה יכול לקבל, שהם, אתה יודע, שהם לא קשורים אליך אישית, זאת אומרת, אתה מבין, זה לא אתה שעושה את המצווה. וזה מאוד מאוד יפה. תגיד, אבל דודי אמסלם גם בירך חברי כנסת מהקואליציה? כן. כן? כן. הנה, הנה, הופה. מי זה חבר הקואליציה הזה? כן, זה חבר ש"ס. זה חבר ש"ס. מהקואליציה מקבלים? כן, בטח. כן, קיבלו? כן, ראית? אני לא זוכר מי, אבל כן, קיבלו, קיבלו. קיבלו. לא ראינו את זה כאן, אבל קיבלו. טוב. אגב, מעניין שקיבלו. כששואלים... מעניינים וברך אותם שהממשלה תתפרק. לא, אני ברך באופן אישי. אוקיי. אבל אתה יודע, כששואלים אותם תמיד על הקטע של דודי אמסלם וזה, יפה. הקטע של דודי אמסלם, זה בדיוק המורכבות של הבן אדם, אתה מבין? הוא יכול לבוא עכשיו לברך אחד, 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 ואחר כך לעלות על הבמה ולקלל... ולקטוש! אחד, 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 אחד. זה האיש. טוב, חוברים למקום השני שלנו. היה השבוע דיון 40 חתימות, מה שתמיד מזמן לנו מפגש ראש בראש. אז אתה יודע, אם אנחנו רצים רק על הדיוני 40 חתימות, אפשר לראות את דעיכתה של הממשלה דרך הדיונים האלה. בהתחלה, בנט מלא איזוז ושמחה, נתניהו חפוי ראש וכעוס, ותראו איך זה נראה הפעם. למה אנחנו נלחמים על הממשלה? מאותה סיבה שהקמנו את הממשלה. לחזור ליסודות. כי הברירה כיום במדינת ישראל היא בין כאוס לבין יציבות. נפתולי נפתלי המתפתל. וזה מה שקורה כאן. מתפתלים, מתפתלים, חברת מתפתלים. הכנסת שיר, תודה. במקום להתפתל. אבוטבול, אל תעזור לי. במקום להתפתל. מה ש... תנסו להגיד זה עשר פעמים. מה... מהר. נפתולי, נפתולי, או אפילו לי זה קשה. נפתולי, נפתלי המתפתל. זה מה שהם עושים פה כרגע. מתפתלים ומתפתלים ומתפתלים.
כן, אז כשנתניהו מתחיל להתפיית, אז אני מבין שהוא במצב רוח טוב. נפתולי, נפתלי. הצבע חזר להם ללחיי, עם הסכין בין השיניים. כי האמת היא שזה נראה די גרוע עבור הקואליציה, ודי, לא יודע כמה סבבה זה עבור האופוזיציה, כי בחירות, אתם יודעים, עם כל השמחה והאופוריה עכשיו, יודעים איך מתחילים, לא יודעים איך מסיימים. בדיוק, אתה לא יודע מי נכנס למערכת הבחירות, אלו מפלגות ושחקנים. אתה לא יודע איך נראה קמפיין, אתה לא יודע איזה פאולים אתה תקבל באמצע. כאילו, צריך גם לרגע. אתה תצליח להגיד כמה פעמים נפתולי נפתלי המתפתל? נפתולי נפתלי המתפתל, נפתולי נפתלי המתפתל, נפתולי נפתלי המתפתל, נפתולי נפתלי המתפתל. אני אין לי בעיה להגיד את זה. חברים בליכוד, קחו אותי לנפתל נפתולים. אגב, באותו דיון שמחייב גם את ראש האופוזיציה וגם את ראש הממשלה, אגב, להיות בדיון הזה, עולה חברת הכנסת מיכל שיר, ובטוחה שחבר... שכשהיא עולה... שכשהיא עולה... ראש האופוזיציה... נבהל... יוצא החוצה. הייתה לה הפתעה. זה המקום הראשון שלה. יושב ראש הליכוד יהפוך לגיבור חמאס וניצי הפתח. איפה ביבי? שמע שאני נועמת ברח. ביבי! תסתכל לאזרחי ישראל בעיניים! איזה שקר תמכור להם עכשיו! שכאילו הכל למען הימין! אתה, ביבי, שמסרת את חברון... אה, הנה, שלום! אתה שמסרת את חברון עם תירוצים על איך אתה ימין, שתמכת בהתנתקות עם תירוצים על איך אתה לאומי. הלו! אני פה! איפה אתה? למה הלכת? אני פה! אני כאן! טיפ, אם אתה רוצה לעשות את הקטע של הבהלתי את מי שאני מדבר עליו, סריקה, תסתכל. אגב, נשאלת השאלה, אתה יודע, אם אתה יודע את התשובה, למה נתניהו יושב שם בבוט הזה, שנראה כמו, אתה יודע, שדר קווים, ולא במקומו? שוחח? לא. עכשיו שם, דיבר? לא. נח קצת? לא, נתניהו גילה שכשהוא היה, נהיה ראש האופוזיציה, כשהוא יושב בכיסא שלו, כל הדפים שלו הם ל... מצלמות. לא רק למצלמות. של העיתונאים למעלה. בדיוק. לעמדת העיתונאים, יציע העיתונאים. אז כל הדפים שלו, כל מה שהוא עושה, כל הזמן צימו אותו מלמעלה. אז כל מה שיש לו דפים שהוא מכין נאומים, הוא הולך שם על הבוט של השדרנים ויושב שם. כלומר, זה לא שדרנים, זה יועצים, כן? ברור, ברור. סתם, אני אומר, זה נראה. אז טיפ לחברי כנסת שרוצים לעשות את הגג הזה, שימו לב שנתניהו. טוב, זה זכה במקום שם. הראשון, כי באמת זה קטע כל כך מצחיק וטוב. גם של מיכל שיר, שחושבת שהיא הבריחה את בנימין נתניהו, והצד השני של נתניהו, שפשוט נהנה מכל רגע, זה באמת קטע טוב. טוב, לסיום אנחנו נסיים בשיר. כן, אוהבים תמיד לסיים בשירה. אוהבים לסיים בשיר. היה כנס בכנסת של תנועה רפורמית. פשוט בוא נראה את זה וזהו, הנה. העולם כולו גשת צר מאוד, גשת צר מאוד, גשת צר מאוד. והייתר, והייתר. פלצת, פלצת. לא לך. כן, גשת צר מאוד. רפורמת התווים, כן. זהו. זה השלב לסיים באותה תוכנית, יניר קוזין, תודה רבה לך. נדב אלימלך, תודה רבה גם לך. תודה רבה לכל חברי וחברות הכנסת שייצרו לנו השבוע קטעים נפלאים, תייצרו אותם גם בשבוע הבא. אתה יכול לצפות בנו בכל מקום. כן, כמובן. ביוטיוב, בטוויטר, בפייסבוק, באינסטגרם, לא בדיסני פלוס. שיהיה לכם תראות. ביי ביי.